אני אדבר היום על משהו, נקרא לזה אקטואלי. העולם עובר היום מהפכות, תהפוכות. וכבר אמר אחד מגדולי ישראל, החפץ חיים, שאם קורה משהו בעולם, העולם הוא כמקרוקוסמוס כלפי האדם שהוא מיקרוקוסמוס. זאת אומרת, אם יש מהפכות בעולם, זה רק קצת מלמד, אולי על מהפכות פנים אנושיות נקרא לזה. גם אצל כל אחד מאיתנו יש מהפכות. שנה כך, שנה אחרת, חודש כזה, חודש אחר, שבוע, יום, הכל משתנה. הייתה איזו אישה אחת התפללה לקדוש ברוך הוא, עכשיו היה 2011. אמר ריבונו של עולם, תשמע את התפילה שלי. התפילה שלי ל-2011, אני רוצה חשבון בנק שמן וגוף רזה. אבל אם אתה יכול, אל תתבלבל כמו שנה שעברה ותחליף ביניהם. זאת אומרת, שנה מלשון שינוי. העולם כל הזמן עובר שינויים, וממילא גם האדם עובר כל הזמן שינויים. מהפכות. השאלה היא איך להינצל ממהפכה. מה לעשות בזמן מהפכה? מה קורה שכאשר אני נכנס לאיזושהי מהפכה פנימית ואני לא מצליח לצאת ממנה? והפחד הגדול ביותר במהפכות, הפחד הגדול ביותר במצבים של חולשה, אמר החזון איש, אחד מגדולי ישראל בדור הקודם, הפחד הוא שהמהפכה תמשיך לאורך זמן. כביכול בהרגשה זה ככה הולך להיות תמיד עכשיו. וכמו במהפכה במצרים, לא משנה מה, זה רק הולך ומחריף. ככל שלא מוצאים פתרון, האוזלת יד, ההרגשה שכאילו מה שהולך פה להתפוצץ ומהר, הולכת ונהיית חזקה יותר. אז ממילא היום נעסוק בנושא הזה של מהפכות, ננסה להבין אולי איך הן נגרמות, כי חזר לנו שרוב המהפכות, האדם גורם לעצמו. הוא חופר לעצמו את הבורות. מה הכוונה? היה איזה אדם אחד הלך ברחוב, ראה פתק, תחפור פה, תמצא 50 שקל. אמר, יאללה, נחפור, מה יש להפסיד? חפר. אחרי מטר וחצי, מוצא 50 שקל. ליד ה-50 שקל כתוב לו, תחפור פה, תמשיך למצוא 100 שקל. הוא קיבל תעבור. שתיים וחצי מטר בור. מוציא 100 שקל. ליד זה כתוב, תמשיך לחפור פה, תמצא 200 שקל. הוא מקבל אורות, יאללה, זוף, חופר. 6 מטר בור, מצא 200 שקל. ליד ה-200 שקל היה כתוב, עכשיו נראה אותך יוצא מפה. שימו לב טוב. האדם חופר לעצמו את הבורות. בלי שהוא ישים לב, לטוב או למוטב. אבל לפעמים יש בורות, נקרא לזה, שהבורא יתברך מכניס את האדם. יש מושג רוחני שנקרא בקבלה ימי אהבה וימי שנאה. בלשון הרחוב, יום אסל, יום בסל. אני רק אצטט לכם ספר שנקרא ספר הישר, של רבנו תם. רבנו תם, רק השכלה כללית, הוא הנכד של רש"י. רש"י? הנכד שלו, רבנו תם. הוא כותב כך, ואחרי שגילינו סוד האהבה והשנאה, שיש מציאות כזאת, כי צריך בעל העבודה להכיר בתחילת עבודתו, כי השנאה והאהבה נלחמות שתיהן. כל הזמן יש לי מאבקים פנימיים. אופוזיציה מול הקואליציה, יש לי כל הזמן מאבקים, כל הזמן מרידות פנימיות. פעם זה גובר, פעם זה גובר, הצעת אימון, כל הזמן... אין לי שקט. הרבה פעמים מה שקורה לי זה בגלל שאני רואה דברים אחרים, כבר דיברנו על זה שנראה לי שלאחרים יש כן, אז אני רואה מדינות אחרות, זה כמו שקרה עכשיו, מצרים קצת בלגן, יאללה, תימן, אני אדע כולם, לא, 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 וצנעה, וירדן, וזה כולם, מה קרה? תשפו בשקט, תשפו בשקט עד עכשיו, מה קרה? לא, אני ראיתי את זה, למה, גם אני רוצה. הרבה פעמים אדם רואה אצל האחרים, זה מדליק אותו. שאלה מה אתה רואה? היה זה שתי בנות, טסו במטוס. אז סליחה, הם כבודכם לא צריכים להתפנות. הלכו לשירותים והיה תפוס, אז זה השירותים היה מראה.
אחת מסתכלת על המראה, אומרת, דה, איך היא דומה לי, חבל הזמן. חברה שלו אומרת, זוזי, מה אתה יודעת, נורמלית, זה אני בכלל. כל אחד רואה את עצמו, אבל האני שלי, שימו לב טוב, הוא ביחסיות למי שסביבי. אני שופט את עצמי ביחס לחברה, בואו נראה, האם אני עשיר, האם אני עני, איך אני יודע את זה? ביחס למי שסובב אותי. ממילא אם אני טוב לי או לא טוב לי, הרבה מזה בגלל מה שאני רואה או חושב. נקודה מזו התחיל וזה מתחיל להתגלגל. אומר הרב, אבל תלמד כלל. פעם תגבר האחת ופעם תגבר השנייה. לפעמים יהיה מצב של חיים טובים, לפעמים ימים לא טובים. ועל כן אין צריך בתחילת עבודתו להיות חושש אם יקוץ בה. כי זה משפט האהבה בתחילתה, כי תגיע לתכלית ידועה ותחדל. אומר הרב, יש כלל. אהבה זה דבר זמני. לא רוצה להחזיר את הזוגות הצעירים. אהבה זה דבר זמני, חמוד שלי. זאת אומרת, הימים הטובים הם מוגבלים. יש הצלחות, ותזכור את זה שיש הצלחות, אבל תזכור את זה שזה מוגבל. וכמו שזה מוגבל, וזה מה שאותי יותר מעודד, גם התקופות של השנאה מוגבלות. ואחר כן, אם תחלש האהבה ותכבד השנאה, אל יהיה נואש מן העבודה. עקדה כי לקץ ימים תחלוף. כמו שהאהבה היא חולפת, גם השנאה חולפת. יש תקופה שאתה נמצא בכדרות כזאת, לא טובה, או להבדיל, בתקופה טובה. שואלים לך זה למה אלוקים עושה את זה. למה, מה הקטע? סליחה, שאני אומר, מה הקטע? כאילו, מה הקטע? תן ליהנות בחיים! נקודה ראשונה, בורא עולם לא רוצה שתהיה גאוותן. גאוותן? סליחה שאני אומר לכם את זה. בורא עולם יכול להסתדר עם כל אחד, אפילו עם האדמה, האדם הכי חוטא שבעולם. אין לו שום בעיה, השוכן איתם על הפסוק בתוך תומותם. אפילו אדם שמתפלץ בשיא הבוץ האפשרי מבחינת המעשים שלו, בורא עולם יהיה איתו. בורא עולם לא יעזור אף אחד. אדם אחד בורא עולם אומר, אני והוא לא יכולים להיות בכפיפה אחת. לא, לא, לא חי איתו, לא חי איתו. מי? אומרת הגמרא, זה הגאוותן. הגאוותן שהוא גאוותן, בורא עולם אומר, לא, לא יכול, לא יכול. לא יכול להריח. לא אוהב אותו, לא אוהב אותו. תשמע. אתם חבובות, אתם מכירים חבובות? שנייה, למעלה. אתם יודעים, מהירים, תמיד, דברים יפים כאלה, טוב. אבל, שימו לב טוב. כדי שאדם לא ייכנס לאיזשהו מצב של גאווה, וזה הרי בינינו, תארו לכם, היינו רק מצליחים בחיים. תחשוב, תחשוב על זה. אני אגיד לכם, אני הייתי, אתמול נראה לי כן, זה היה אתמול. הייתי באזריאלי, משרד עורכי דין. תחשוב לעצמך, עורך דין מצליח. קומה 40 באזריאלי. משרד מתוקתק, טה-טה-טה-טה. הוא רואה את כל תל אביב, אתה יודע, על הבוקר. 20 מזכירות, כולם בהקשב איך שהוא נכנס. חנה את המרצדס החדשה, בחניון. נותן לנהג את המפתחות, תכנן את האוטו, זה לא מה, כבוד שלי לחנות אפילו. תחשוב, תחשוב, הוא חי הרי בפוזה כזאת, וואו! כל העולם, כאילו הוא למעלה, אני ובורא עולם אחד, אלא אני והוא פה שכנים, שכנים, הוא פה מעליי. הוא יכול להיכנס למצב של שיכרון חושים. באמת, שמע, תראה לך, אלו, הכל מצליח, כל תיק שנוגע, זוכה, כל תיק זה, מיליונים. חייב להיות, אין מה לעשות, שבורא עולם בשלב מסוים, הופ, ישלח לו איזה מקל בין הגלגלים בשבילו. לטובתו, אל תחיה באופוריה, כי זה לא החיים האמיתיים. אתה לפעמים שוכח שאתה למעלה, אתה שוכח באמת את האנשים שנמצאים למטה, אתה שוכח לפעמים את הילדים שלך, את אשתך, את האנשים הכי קרובים לך, אתה שוכח לפעמים. כי אתה נמצא באולימפוס, אח שלי. אתה מרגיש שהכל מצליח לך, זה לא פשוט. ולכן בורא עולם לפעמים גורם לנו את הימי האהבה, ימי שנאה האלה, כדי פשוט מאוד שנתאפס. לטובתנו, שנתאפס ומהר. כי אוי ואבוי כביכול אם הכל היה מצליח לנו. ממילא צריך לדעת שגם הסתירה הזאת היא זמנית והיא לטובתי. כי אולי אחרת לא הייתי מתעורר אף פעם. אני שמעתי סיפור שזעזע אותי. היה אדם שהוא צבאי. צבאי, צבאי בעצם, סליחה, צבאי אומרים.
הצבאי הזה, אדם נחמד מאוד, הוא אומר, תראה, כל אחד יכול לצבאי. כמו שכל אחד יכול מלצר, פחות יותר, כאילו, אתה, זה מקצוע שאתה יכול ללמוד אותו, זה לא... הוא התחיל, הוא היה סתם כלומני כזה, סתם אחרי הצבאי, התחיל לעבוד בתור צבאי, והתחיל להצליח מאוד. עוד עבודה, עוד עבודה, והוא התחיל לקבל תיאבון לכסף, הוא אומר, אתה לא יכול להבין את זה, זה כאילו... בהתחלה הייתי אדם פשוט, אבל עם הכסף בא תיאבון, וזה עוד, ועשרת אלפים פה, ועשרים אלף פה, ואתה גומר עוד פרויקט, ועוד פרויקט. והתחלתי לעבוד בקבלנות, אתה יודע, עזוב אותך את העבודה, העיקר לעשות, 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 לעשות. ולמדתי איך לדבר אל כל אחד, לתפוס אותו במילה שהוא רוצה לשמוע, זה רוצה לשמוע מקצוענות, הייתי זורק לו שמות של צבעים, כל מיני פיגמנטים, כל מיני... הייתי מדבר אל כל אחד מה שהוא רוצה לשמוע, והייתי קונה אותם, קונה אותם. הייתי מפציץ מחירים, הייתי אומר, כי זה חלק מהקלאסה. כי אם אני לוקח זול, אז אתה אומר, זה עבודה של משוקמקים. הייתי דופק להם מחירים גבוהים, הייתי אומר להם שזה... אם אתם רוצים עבודה מקצועית, זה המחיר, זה המחיר. והיו לוקחים אותי, והייתי מחפף בעבודה. זה לא עשה לי אולי שם טוב, אבל ככה הייתי הולך מאחד לאחד בקבלנות. עד שיום אחד אומר, תראו מה זה. הגעתי לבית של זוג זקנים. אני מגיע לבית, זה בית שלא סעידו אותו 50 שנה. כל הטיח מכולף, אני אומר, רבותיי, זה לא עבודה פשוטה. אני צריך לקלף פה את הכל, טיח, לחסות, לסגור פה את החורים, אחרי זה לצביעה, כל הבית, אחרי זה גם קרמיקה, באתי, אסתדר לכם, או... טוב, הוא עושה לעצמו חשבון זריז, הוא אומר, רק החומר יעלה לי 5,000 שקל. בוא נעגל להם, אמרתם 7,000. עיגול פשוט. פלוס עבודה, בדרך כלל לוקח כפול 2.5, להם עיגלתי כפול 4. זה המחיר, רבותיי, זה המחיר. שני המבוגרים האלה אמרו, תשמע, זה אין לנו הרבה כסף. אנחנו עושים קצת מהביטוח לאומי, קצת מהפנסיה הזה, אין לנו הרבה כסף. אתה יכול לבוא לקראתנו? הוא אומר, זה אחרי שבאתי לקראתכם. בגלל, אני באתי לקראתכם, יאללה, חבל על הזמן. טוב, לחץ אותם, לחץ אותם, אמרו לו, טוב, בסדר, יאללה, תתחיל לעבוד. קבעו אותו תאריך של התחלת העבודה, תקשיבו טוב, הוא מגיע ביום של התחלת העבודה, הוא רואה צבא אחר, עומד על הסולם, עומד להתחיל לעבוד. אמרו לו, מה זה? הם אומרים לו, הזקנים, או, סליחה, אנחנו פשוט חיפשנו את הטלפון שלך, לא היה לנו, אנחנו לקחנו מישהו אחר, אנחנו מצטערים, קצת יקר לנו, מדי, אנחנו לקחנו מישהו אחר. הוא חטף עצבים, הוא אומר, מה זה? קניתי חומר? בוא נתראה מה עשו, לא, תראה! הוא אומר לי, הצבא השני, אל תתעצבן, בוא שנייה נתן לחדר, בוא שנייה נתן לחדר. עכשיו הוא, הצבא השני, היה כזה חמוד, כיפה כזה, מתוק כזה, עם זה. הוא אומר לו, תראה, אנחנו לבד פה בחדר. כל הצביעה, כל הזה, גג, חומר, 5,000 שקל. למה לקחת לנו 7,000? עבודה, נו, קח עוד כפול 2. למה אתה לקחת? אתה רואה שזה אנשים מבוגרים. מה אתה עושה להם? אמרו לו, תקשיב, טוב, זה עבודה שלי, ואוף, אוף מפה, אני כבר קניתי צבע, לא יכול להחזיר אותה, אוף! אומר, כבר שיקרתי, זה לא נכון, אתה יכול להחזיר את הצבע. אם הייתי רוצה, הייתי יכול להחזיר, תקבל החזר מלא. סילקתי אותו משם, והתחלתי לעבוד. עכשיו, אז כן, מה יכול להגיד לי? מה יכול? התחלתי לעבוד. כן, התעצבנתי. אז כל העבודה הם התחילו להתחנן, לפחות עשה לנו הנחה, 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 שום דבר, שום דבר. גוש אני לא מוריד להם, גוש. הם שילמו עד הפרוטה האחרונה, ואני אומר לכם את האמת, חיפפתי בעבודה, כי לא היה לי כוח. אומר, תקשיבו טוב עכשיו. נגמר הסיפור. עברו חלפו שנתיים. אני בעבודה, אני חוזר מעבודה, אני בא הביתה, אני רואה את אשתי לבנה כסיד, סיד. אומר לה, מה קרה? אומרת, היה פה אדם זקן, התחיל לצרוק, יא גנבים! גנבים! הוא אמר שהיית אצלו לפני שנתיים עשתה עבודה, הוא נתן את הרחוב, הוא התחיל לקלל אותך, הוא צעק בכל הבניין, כולם שמעו אותו, אני מפחדת, הוא נהיה לי קצת קצת משוגעים, צודרית קוראים לזה בערבית, צודרית. כן, יידיש. בקיצור, היא אומרת, אני מפחד, אני לא יודע, יש לי הגשה לא טובה, לא טובה. הוא אומר, מה זה? אתה מסובב, מה הבעיה? למחרת הם ראו מודעות כבר בעיתון שנעדר אדם זקן, מראים את התמונה שלו, וזה הזקן ההוא. האישה נכנסה קצת לפחדים. באותו הלילה הם הלכו לישון, היא מתעוררת באמצע הלילה, אני שומעת צעדים בבית. יש לי הגשה לא טובה. אולי זה הזקן הזה? תפסיקי איזה צעדים מהצעדים, או תפסיקי עם השטויות שלך, נו. הוא הולך עושה סיבוב במטבח, לא רואה אף אחד. יאללה, בואו נשנחה, חבל הזמן. כעבור שבוע, לא עלה לכם ישראל, מצאו את הזקן הזה, שהוא לא בין החיים. הוא כנראה היה באמת סוף ימיו, הוא לא היה ככה שולט בעצמו, הוא... איבד את הדרך והוא נפטר. באותו יום שהם קראו את המודעת האבל, האישה בבית,
אומרת לבעלה, אני רואה צללים. מה זה הצללית הזאת? יו, יש פה צללית, יו, יו, יו. הבעל רואה, איזה צללית, אין פה שום צללית. אני רואה, אני רואה את הזקן הזה, זה הזקן הזה. גברת התחילה לראות עכשיו צלליות בבית, שמע צעדים בבית, אומר, תבין טוב, אשתי השתבשה לגמרי, אתם לא יכולים להבין את זה, שלא תדעו מצרות. הייתה בטוחה שהזקן הזה רודף אותנו. מישהו עשה טעות בטלפון, בשתיים בלילה התקשר אלינו. מי זה הזקן הזה, זה הזקן הזה, זה הזקן. לא רצינו לעלות מרוב פחד. עשה טעות בטח, מי התקשר בשתיים בלילה? ותקשיבו טוב, יום אחד, אתם יכולים לילה אחד, אשתי נראה אותי קום קום קום, אני שומע צעדים במטבח. אני תפסיק עם השטויות שלך. תקשיב, תקשיב, אני מקשיב, אני שומע צעדים במטבח. אני שומע צעדים במטבח. והצעדים מתקרבים, שתבינו כתוב, אומר, כל הבית חשוך לגמרי, החדר שינה, הדלקנו את האור של ידינו, אז רק מהאור הקטן, יש צלליות בכל ה... זה מה זה, מה, נחמד? כל הבית חשוך, ואנחנו שומעים כאילו, צעדים שקטים כאילו, קס, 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 קס. אני תפוצץ את השעון מעורר, אמרתי, אם מישהו בא, פוצץ אותי מהשעון מעורר. הוא אומר, תבינו טוב עכשיו, זה סייעת לשמה שאשתי לא ראתה את זה. אבל פתאום אני רואה מתוך החושך שתי עיניים ירוקות. אני לוקח את השעון, פתאום אני שומע, מי זה היה? חתול שחור. פיצצתי אותו עם השעון מעורר. הוא אומר, אבל אתה יודע, זה חתול שחור, זה חתול שחור, יש כאלה אומרים, אל שיעבור את הכביש, אל תעבור אחריו. אומר הרב, אתה לא יכול להביא, שלא תדעו מצרות. החיים שלי נהרסו. אשתי לא מוכנה לצאת מהבית, אני בבית כל היום איתה, אין עבודה, אין כלום. הרב, תבין, זהו, נחרב עולמי. תראה, בגלל שטות אחת, שטות אחת, שעשיתי, ויום אחד, תקשיבו טוב, התחלתי לקחת פה עבודה, שם עבודה, 12 בלילה אני מקבל טלפון. התחלנו קצת לפחד, אני מרים את זה, מי זה? אומר לי, תשמע, אתה לקחת עבודה ברחוב ככה וככה, הם רוצים לבטל. אתה מתבייש, תקחת בשם 12 בלילה, מה? הוא אומר, תראה, פשוט אתה לפני כמה שנים, אתה זוכר, אתה רצו לבטל לך, ואתה לא יודע שביטלו, ואחרי זה התעצבנת. אומר, רגע, מי אתה? אומר, לא, אתה זוכר אותי, אבל אני, אתה זוכר, אני הצבאי של... אז עם הכיפה וזה, אתה זוכר שאני הייתי שם? מה, נכון. בוא, אתה חייב לעזור לי, אתה דתי, אתה תשמע, אתה חייב לעזור לי. קח אותי לאיזה רב, יסדר לי פה, אני לא יודע מה, אולי הם זוזרו, יש לי עין הרע, עין הרע, כל הבית של עין הרע, תציל אותי. אומר לו, עזוב אותך עין הרע, בוא אני איתך דוגרי. אתה לא יודע מה מדברים לך ברחוב? מה מדברים לך ברחוב? מה, אנשים אומרים שאתה לא אמין, שאתה גנב, שאתה עובד על אנשים. תשמע, אני זוכר אותך מלפני שנתיים קצת זקנים אלה. תשמע, זה לא שייך לתקל לדברים, זה לא קשור עין הרע. בדרך כלל שכל הדברים לא טובים בבית או משהו כזה, ישר הם באים אליי, כאילו, אנשים כאילו, סליחה שאני אומר, יש אנשים כאילו, כל החיים שלהם גמורים, גמורים לגמרי. הוא בא לך, הרב, אולי השם שלי לא טוב. מה השם? אתה כולך גמור, אתה כולך גמור, אבל זה לא השם, זה השם, זה בדבר האחרון, האחרון. זה כמו שאדם עבר תאונה, תות פרטות על אוסט, אומר לי, הריפוד, אבל נקרא לי, הריפוד, סולל את הריפוד, אבל... זה גם חשוב, אבל מה הריפוד עכשיו? כולך האוטו שלך גמור לגמרי. קודם כל תשפר את המעשים שלך, תשנה את ההנהגות שלך, תתחיל להיות בן אדם, אחרי זה תפל גם בשם. אני אומר, אנשים הולכים לכל מיני רבנים, תן לי קמע, תן לי זה, תן לי, יש עליי כישוף. זה רבנים אוהבים להגיד, יש עליך כישוף. זה הכי קל להגיד, מה אכפת לך? לך תוכיח איזה שזה לא. ישר, לא, יש עליך עין הרע, אני קולט, יש עליך עין הרע, עין הרע, חמסה עין הרע, פה יש לך שם, שלוש עין הרעות, שעין, שלוש עין הרעות, אני רואה. לא לעשות כאלה, לא, זה סתם, אני אומר לך, סליחה שאני אומר לכם את זה, תעשו מה שאתם רוצים בחיים. אבל קודם כל, תקן את הדברים המהותיים. מתוך זה, הם התחילו ללמוד ביחד פעם בשבוע דרך הטלפון. שיעור תורה כזה, עדין כזה. ככה הם התחזקו, סידרם את כולם, זאת בבית, לאט להסביר לו מה זה גזל, מה... הוא יודע את זה לבד, אבל לפעמים אתה יודע, אתה נכנס לאטרף כזה של בעלה לזהב, מה שנקרא. הוא אומר, אם הקדוש ברוך הוא לא נותן לי את הסתירה הזאת, אני לא יודע איפה הייתי נמצא היום, היום שניהם בעלי תשובה כאלה חמודים, ברוך השם, גם אשתו, גם הוא. אני אומר את זה לכולנו, מכיוון שיש ימים טובים טוב יותר, ימים טובים פחות. הימים הלא טובים, יש להם מטרה. לפעמים אני מביא על עצמי את המהפכות האלה, בעקבות כל מיני סדקים שיש לי במערכת. והסדקים הולכים סדקים קטנים, אבל מהותיים. אני לפעמים רואה משהו, זה עושה לי סדק, לפעמים אני מתנהג בצורה לא טובה, וזה עושה סדק, ואז האופוזיציה תופסת שלטון, מתחיל מהפך שלם, ואז אני לא מבין למה זה קורה, וכל העולם מתהפך עליי. פתאום אשתי מתהפכת עליי, פתאום בעלי מתהפך עלייך. כל מיני כאלה דברים, זה האישה.
לא, גרוע. בנה הביא לה פרחים, שמע באחת ההרצאות, הביא פרחים. אמר לה, תראה, הבאתי לה פרחים. אומרת לי, ממי זה? מה זה ממי זה? אני הבאתי לך, אני הבאתי לה. הוא כל כך נפגע בזה. כאילו, לא משנה, אבל... לפעמים פתאום הכל מתהפך עליך, הכל, הכל. פתאום אתה רואה, היה הכל שקט. מסכן מוברק, לא מכיר אותו, אבל כאילו, מסכן הבן אדם. פתאום, כולה שרפים את המועדון. אתה לא יכול להתנהג איך שאתה רוצה. אתה מתנהג בצורה מסוימת, ובשלב מסוים אתה מביא על עצמך דברים מסוימים. אז נימנה תזכור כמה דברים כללים. כדי לצאת ממהפכות, יש כמה עצות. עצה ראשונה, שימו לו דבר מאוד מעניין, שמביא אותה רבי נחמן מברסלב. אני אקרא לכם, בליקוטי מוהר"ן, תורה עין ב'. הוא מביא רעיון מאוד יפה, אני אקרא לכם אותו, איך לנצל ממהפכות. המהפכות האלה כמובן הן מהפכות פנימיות אצל האדם בתוכו. ואני אומר לכם מראש, זה המהפכות הכי מסוכנות. עם מהפכות אחרות אתה יכול לשלוח את הצבא, לדכא אותם, אתה יכול לעשות דברים, אין בעיה. בתוך עצמך, אתה כל כך עובד עצות, כי אתה לא יכול לברוח מזה. אתה לא, זה רודף אותך. זה משגע אותך, זה לא אותך יישוב הדעת, אתה חסר מנוחה. לא פשוט, לא פשוט. ננסה להבין איך לצאת מזה, בעזרת השם. דבר ראשון, אומר הרב, ולא תראה שיש כמה בני אדם שיש להם הרהורי עבודה זרה. יש לו הרהורים לא טובים, לא משנה. עבודה זרה כמה דברים שהם שונים ממה שאני רוצה להגיע אליהם. ויש שבשעה שעומד להתפלל, אפילו עושה דברים חיוביים, כל מיני מחשבות... ואף שיודע שאין בזה ממש, הוא יודע זה שטויות, זה סתם. הרי פחדים. פחדים זה לא דבר נורמלי. הוא יודע שאין מה לפחד, והוא פחד. הוא יודע, הוא יכול לשכנע אותי, אין מה לפחד, הוא מפחד. האדם לפעמים נתפס לשטות. מה זאת אומרת? זה עוד יצר שקיים באדם מאז שהוא ילד הרי. אני זוכר שאחד הרבנים, הרב מבריסק, סיפר שהוא ראה את הבן שלו, בן 5, סוחב כיסאות לסלון. הוא אמר לו, מה אתה סוחב כיסאות לסלון? הוא אמר, אני עושה רכבת. וחייך כאילו, רכבת. אמר הרב, למה הוא מחייך? שימו לב טוב. אם הוא באמת חושב שהוא מביא רכבת, אז הוא לא צריך חייך, מביא רכבת. ואם הוא לא מביא רכבת, אז למה הוא עמל כל כך בשביל הקטע הזה? הוא אומר, יש טבע באדם שהוא אוהב לעסוק בדברים גם עם שטות גמורה. זה מאז שאני קטן וגם שאני גדול. יש לי אהבות כאלה לעשות סתם, להתאפס במשהו. זה יכול להיות כמו סרט. סרט זה דבר חיובי ברמה מסוימת, כן? אבל כאילו, איך אתה מתרגש בסרט? כאילו, זה מה זה מרגש אני? כאילו, זה סתם סרט, אבל זה סרט, זה לא... הוא מפחד, סרט אימה. פרדי קוגר. זה סרט, אבא לב, אין לך מפחד, אין פחד, זה סרט, זה לא אמיתי. הוא לא רוצח אותו באמת. אבל אני מפחד אחרי זה בלילה, הוא חולם על פרדי קרוגר וזה... לא יודע אם תזוכרו את הסרטים האלה, אני זוכר, אני פשוט לא מעודכן לסרטים חדשים. איך קורא לסרט הזה? היה סדרה כזאת. סיוד וחובל. סיוד וחובל, נכון, שם. טוב. בקיצור, לא לפחד. היה אחד ברח מחדר ניתוח. שאלת החבר שלו, למה ברחת מחדר ניתוח? מערכות אמרה, תירגע, זה רק ניתוח קטן, אתה תעבור את זה. אז מה, למה ברחת? היא רצתה להרגיע אותך. אמרה לו, היא אמרה את זה למנתח. מה? זה כבר משהו אחר. אם יש סיבה לפחד, יש סיבה לפחד. אבל אדם לפעמים מפחד סתם. אומר הרב, איפה הורחתי? ואתה ראה, היש לך שטות גדול מזה? הוא יודע שזה שטויות. אבל תראו איזה פלא. ובוודאי, מי שמתגברים עליו אלו הדמיונות, קשה לו מאוד להינצל מהם ולהעבירה ממחשבתו. וכל מה שמתגבר, הוא מנסה לזרוק את הראש, עושה כל מיני דברים כאלה, הוא אומר, רב, זה לא עוזר. כי זה טבע וסגולת אלו היצרים הרעים. תשמעו מה. כל מה שרוצים להתגבר על אלו המחשבות, כמה שאתה תתאמץ להבריח אותם, יותר ויותר הם מתגברים. ככל שאתה יותר מנסה לברוח מהפחד, הפחד מתגבר. ככל שאני לא רוצה לחשוב, המחשבות מתחזקות לי. פעולה הפוכה. כי הוא כמו אדם שבורח מדבר ומסתכל מן הצד כלאחר היד כל הזמן, והדבר הזה תופס תאוצה. שימו לב טוב. אחת הבעיות העיקריות, היה סיפור באיראן. באיראן פעם אחת המלך תפס את שר האוצר שלו במעילה מאוד קשה. רצה להעמיד אותו למשפט, קבעו לו תאריך למשפט, שר האוצר ידע שאין לו מה לעשות, זהו, יוצאו אותו להורג. הוא הלך לחכם היהודי,
אומר לו, תשמע, אתה הרב מקובל, קבלות עניינים, אני רוצה, תן לי איזה קמיה שיציל אותי, קמיה שיציל אותי. אמר לו, הרב, אין שום בעיה. רק יש תנאי אחד, הוא ידע שהוא, איזה קמיה עכשיו, מה קמיה עכשיו? אמר לו, תקשיב טוב, יש שני תנאים לקמיה, אם אתה תשמור על שני התנאים, הוא יעבוד. 100% הוא יעבוד. אומר לו, השר, איזה תנאים? אומר לו, תנאי ראשון, אתה צריך לקשור את זה על הזרוע השמאל שלך, כנגד הלב, כמו תפילין. תנאי שני, אסור לך לחשוב על חתול ירוק. כי אם תחשוב על חתול ירוק, זה יבטל את הקמיה. חבל לך. זה כמו שאני הייתי במלון באילת, הייתי בנפטון רימונים, לא יודע כלום זה אפילו. אחד מהשניים האלה, זה היה פעם רימונים, נפטון, משהו כזה. בקיצור, נתנו לי כרטיס מגנטי, כרטיס מגנטי. שרתי את זה פה, יחד עם הפלאפון, הפלאפון. באתי לחדר אחרי זה, אני נסה, לא עובד, לא עובד. אמרו לי, לא, הטלפון מבטל את הכרטיס. מי יכול לחשוב על זה בכלל? מה קשור אחד לשני? אמר לו, אסור לך לחשוב על חתול ירוק. יפה. אמרו לו, משהו חתול חתולים, אין בכלל חתולים ירוקים. אמרו, נכון, אבל העיניים של החתולים ירוקות. ולא צהובות, או לא ירוקות. אה, בסדר, אוקיי. משהו חתול חתולים ירוק, זה שטות זאתי. הגיע יום המשפט. הוא בדרך, קשר לו פה, הולך כולו בביטחון עצמי. זה הרב אמר, הרב אמר, אין פה משחקים. הוא מתקרב לעבר בית המשפט, נכנס לטרקלין, רק לא לחשוב על חתול ירוק. רק לא לחשוב על חתול ירוק. מי חושב על חתול ירוק? מה, יש חתולים ירוקים? חתולים ירוקים? לא, אל תחשוב, אל תחשוב על חתול ירוק. חתול ירוק. חתול ירוק. וואי, וואי, וואי. הגיע לשופט, כאילו, לא לחשוב על חתול ירוק! לא, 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 חתול ירוק! כנס אותו במקום, גזר דין מוות. נו מה, עכשיו לא יכול להאשים את הרב. הרב אמר לך, אל תחשוב לחתול ירוק. שימו לב טוב, דווקא שאומרים לי מה לא, זה מתגבר אצלי. צריך להיזהר. לכן אומר רבי נחמן מברסלב, מה העצה, איך לי? ככה זה במהפכות. אתה רוצה לדכא אותם, זה רק נהיה יותר תוסס. אומר הרב, אז מה העצה לזה? אומר הרב, העצה, על כן אדרבה. אם רוצה להצליח ואינו רוצה באלו מחשבות הרעות, צריך לא להשגיח עליהם כלל. להתעלם. לא קרה כלום, אני מתעלם עכשיו. שלא אכפת לו שעומדים לפניו. ורק יעשה את שלו במה שהוא עוסק. אתה עוסק בתורה, בתפילה, בעבודה, תהיה עסוק במה שאתה עוסק. עזוב אותם. הוא אומר פה אחד, היה מתפלל, והיה רואה לידו, איזה דמות של ישמעאלי מפחיד כזה. אז זה מפריע לו בתפילה, מפחיד אותו. אז הוא אומר, עזוב, כאילו, תן לו לעמוד פה. תן לו, הוא אומר, אכפת לך. הוא לא מפחיד. תתעלם, תתעלם. וסיפרת לכם, לי זה קרה פעם. סיפרת לכם, אני עשיתי פעם, היה לי יצא בקריית שמונה. 2 בלילה חזרתי הביתה. ראיתי מישהו עוצר טרמפ. אמרתי, מסכן, בן אדם, קח אותו, קח אותו. 2 בלילה, קח אותו. אני לא יודע מי זה, אני עוצר לו, מה, אני אדם טוב. אני עוצר, הוא נכנס מאחורה. כאילו, לא לידי. אז זה, אולי הוא מפחד להידבק ממני, אני דתי וזה, לא... אוקיי, אוקיי, לא... תקשיבו טוב, קיבל טלפון תוך כדי נסיעה. אחמד שו! משטרה שלום! אתה יודע איזה פחד זה? מה אני עושה עכשיו? אתה לא חייב לו, עצת איזה באוטו, לא... אני מדבר בערבית, ואני מנסה לזכר, בכיתה ד' למדתי ערבית, אולי אני אזכור משהו בפנייה, מה זה? לא, אני לא זוכר, לא זוכר, רגע. לא, אני אקלוט מה מדבר לפחות עלית, אה? איזה פחד זה, תודו, תודו איזה פחד זה, מה? זה לא קשור לשום דבר, אני יודע מאמין, אבל זה מפחיד. קיצור, אומר הרב, יש לך דברים כאלה מפחידים, תתעלם. מה זה, סך כאילו לא פה. הוא לא פה, סע, סע, מה קרה? אין אף אחד אחר. זה לא יעזור, מה אני אעשה? אני אוריד לו אגרוף אחורנית, מה אני אעשה? אני מפחד, אני כולי... זה לא פשוט, לא פשוט. לכן אומר הרב, כלל ראשון, להתעלם. לא קרה כלום. אתה במצב של מהפכה, יש מהפכה פנימית, עזוב את זה, תתעלם. הפחד שיעמוד פה, לא קרה כלום. אני מפחד לראות חתול שחור, שיעמוד פה חתול שחור, מה אכפת לי? הוא לא יעשה לך כלום, אתה תראה, לא. זה לא כמו אנשים, יש כאלה עם הכלבים, אתה מכיר אותם? אני בא לפעמים להרצות לבתים, לפעמים זה קורה לי. אז יש כלבים, כלב כזה מפחיד. אמר, לא, לא עושה כלום, לא עושה כלום. אז למה אתה מחזיק אותו? לא, לא, אני מתחיל... אבל לדעת להתעלם זה נקודה מאוד חשובה. תתעלם. כי אם דיברנו על כלבים זה אותו דבר. כלב, אם הוא רואה שאתה מפחד ממנו,
הוא ישר קולט אותך. זה פחד, אה? אתה צריך להתעלם. אם תתעלם, לא יגע בך. אתה צריך להרגיש כאילו אין בעיה. אותו דבר כשיש מהפכה פנימית. שימו לב טוב. נחזור לנקודה. יש ימים ויש ימים. זה חלק מהמהלך שלנו בחיים. אי אפשר להשתחרר מזה. המהלך שזה בא מכמה סיבות. סיבה אחת אמרנו, להוריד או לפוצץ את הבלון של הגאווה הפנימית שלי. אבל לזכור, לפעמים אתה נמצא למעלה, אל תעשה טעויות. כמו שיוסף יעץ לפרעה מלך מצרים, יש שם 7 שנים של סובה. תשמור עכשיו, תאגור כוחות, כי יבואו ימים קשים יותר. אבל הכלל החשוב ביותר בימים האלה, לזכור שהם עוברים. לא לחשוב לרגע שהמצב הזה יישאר לנצח. ואמרנו מראש, לטוב או למוטב. וכשיש מהפכה והכל קורס עליך, אפילו אנשים שאתה חשבת שהם שלך, מה שנקרא, הם לטובתך, פתאום קמים ומאירים לך. מספיק שיעירו קצת אפילו. זה דבר נורא. אני זוכר שאשתי הייתה פעם איזה סדנה. אז לימדו אותם לא להגיד למה. לא להגיד למה. תנסי שבוע, מישהו של הילדים כמובן, לא להגיד למה. כל דבר, למה אתה עושה את זה ככה? למה קרה? להתלבש? למה אתה זה? למה, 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 למה? לא, אל תגידי למה. תתאפקי שבוע, אין למה בבית. למה? כן, למה? למה ללא סימן שאלה? כאילו, למה? כאילו, בקטע של זה ביקורת. ברמה מסוימת, אתה נותן ביקורת. וזה לא נעים לשמוע. לפעמים אתה מרגיש כל העולם פתאום נגדי. כל העולם נגדי. מעבודה, אשתי, בעלך, הילדים, כולם נגדי. חלס, די, אני קורס, מה אני עושה עכשיו? אומר רבי נחמן, תתעלם. תלמד להתעלם. דבר ראשון. דבר שני אולי חשוב יותר, נעשה בעזרת השם אחרי ההפסקה. הרב פנגר מדבר בגובה העיניים. מצחיק, מאוד מאוד ממליץ לכולם, באשר הם, בין אם הם צעירים, מבוגרים, חילוניים, דתיים. אפשר להתחבר כמעט לכל מילה שלו, אין אחד שלא מרגיש את זה. אני נכנס לך ישר ללב, כל הדברים שהוא אומר. אני חייב להגיד שהפכתי להיות מחור, הייתי בטוח שמתישהו זה יפסיק לי, שמתישהו אני ארגיש שזהו עבר לי, כמו שאומרים. כמו שאתם רואים, אני לא כל כך דתי, אבל בכל זאת נמשך מאוד לסיפורים ולתובנות. ערוץ הידברות הפך להיות לא רק הבית שלי, אלא הבית של המון המון יהודים בארץ ישראל. מעבר לזה שהמפגשים כאן בימי חמישי הם בעקבות ערוץ הידברות שהגענו אליו, והרב פנגר מבחינתנו זה הבילוי המשפחתי המשותף שלנו. דיברנו בחלק הראשון על מהפכות, ואמרנו שזה איזשהו כלל שהעולם מרגיש אי אפשר להמשיך איך שהיה עד עכשיו. די, מספיק עם שלטון דיקטטורי כזה או אחר, מספיק עם מישהו שמשתלט לנו על החיים, וגם אדם מרגיש ככה את זה לעצמו, די, מספיק מישהו מנהל לי את החיים, ברמה שאני רוצה את מה שאני באמת רוצה, מה שאני באמת מאמין, מה שאני באמת חש את זה, מספיק כביכול, סליחה על הביטוי הרחובי, אבל לדפוק חשבון לכל העולם. אני רוצה באמת להיות אדם אמיתי. וממילא, המלחמה הפנימית שלנו היא בין כוחות, שנקרא להם ימי אהבה, ימי שנאה, כוחות שבעצם מאתגרים אותנו, לנסות להוציא את המקסימום פוטנציאל שלנו, אבל זה קשה. זה קשה כי לפעמים אתה קורס. ואתה קורס ואתה מרגיש שאני לא יכול יותר, ולכן נתנו עצה אחת. לנסות להתעלם מצד שני, ומצד ראשון אולי לדעת להילחם. ולהילחם, יש פה נקודה מאוד מעניינת שאני אקריא לכם פסוק. הפסוק למעשה נמצא באיוב פרק י' ד', פסוק ד', והפסוק הולך ככה. מי ייתן טהור מתאמה? לא אחד. מה הכוונה? כתוב בספרים, זה דבר מאוד מעניין, שאם אדם לפעמים משתלטים עליו כל מיני מחשבות לא טובות, פחדים, הוא מרגיש שהוא נשבר? תן צעקה. תן צעקה כאילו, לא! בוא תשמע, תלמד ממני, אולי תלמד, זה לא טוב, אבל אני אגיד את זה בשקט שאף אחד לא ישמע. אני אפילו נוסע באוטו.
ואני אוהב לנסוע לבד באוטו, אני לא אוהב שנוסעים איתי. למה? כי ככה אני יכול לשים, אני אוהב את החימום, אני אוהב חימום, אני שם לי סאונה בתוך האוטו. כולם כאילו מתחילים את החלון, אני אוהב חימום, זה נעים, חם לי. אני שם מוזיקה שאני רוצה, באיזה ווליום שאני רוצה. וגולת הכותרת, לפעמים, בא לי לצעוק, בא לי לצעוק. ואני באוטו כאילו, לא, יש כאלה הולכים ליערות עושים את זה. אני אין לי יערות, אז מה, יערות יאשפזו אותי. על הפאנק? ככה בדור האוטו, מי שומע? בודק שאין אף אחד כאילו לידי, שלא אחד מסתכל לך... לא, יש קטעים, אה? אתה יושב בתוך האוטו? לא משנה, לא עושה כל מיני דברים, כאילו אתה רואה מישהו... חפש מטמונים! סליחה, סליחה, לא יפה. טוב, קיצור. תבדוק שאין אף אחד סביבך, הרי זה לא... כן, קיצור. אז עצה שנייה, כתוב בספרים, תן צעקה, תצעק, תצעק, די, שבור, שבור את כל הכלים. לא לשבור בפועל חס ושלום, כי זה לא יעזור לשום דבר. אבל לפעמים יש משהו בתוכה שרוצה באמת לצעוק, לצעוק. די, שחרר, שחרר, שחרר. שתי עצות, עוד באוטו תעשה את זה, או תלמד ממני גם לעשות את זה בבריכה. בבריכה. אני בבוקר שוחה, אני אגלה לכם. קם בבוקר, יש לי שיעור בחמש בבוקר, 5:30 ליתר דיוק. אחרי זה תפילת בנץ, אחרי זה עובר שחור. שחור, שמרי כושר. בבריכה, אתה יכול לצעוק חופשי. נכנס תחת למים, הרבה צעקה, זהו. זה הרגשה. ואז עולה בועות כאילו בלוק בלוק בלוק. זה נחמד, כל מיני חוויות אספר לכם, אבל... צעקה, כתוב בספרים, שזה עוזר לשבור. בא לך איזה יצרה גדול, בא איזה תאווה, אני לא יודע, אני כולי עצבן, אני לא יודע מה. שחרר לחץ, כמו סיר לחץ. לא על אחרים, בינך לבין עצמך. תשחרר את הלחץ. דוגמה למשל, הגמרא. יש גמרא, הגמרא מספרת, זה גמרא מסכת נדרים. דף ט' עמוד ב', מספרת ששמעון הצדיק היה כהן. והגיע אליו אדם שהוא היה נזיר. זאת אומרת, נזיר הכוונה אדם שמקבל עצמו נזירות. יש כזה דבר בתורה, כמובן לא בדור שלנו היום, אין לנו בית מקדש, אבל פעם היה אפשר לקבל עצמו נזירות. סתם נזירות זה 30 יום, והוא מקבל עצמו נזירות, 30 יום אני נזיר. זאת אומרת, הוא לא שותה יין, לא מתקרב לבתי קברות, מגדל שיער, יש כזה, קטע כזה. זה כדי לפרוש מכל מיני בעיות, מכל מיני תאוות, להיות פרוש קצת, זה נזיר. אז בא אל שמעון הצדיק, נזיר אחד, עם טלטלים ככה, יפים כאלה. שאל אותו, למה, מה, מה רב הטלטלים? תראה, איזה טלטלים יש לך חבל הזמן. בייביליס, משהו טוב. אמר לו, תשמע, הרב, אני יום אחד, פעם לא היה מראות, אז לא היה יוצא להם לראות את עצמם במראה יותר מדי. הוא אמר, הוא יום אחד הלך לשתות מאיזשהו אגם כזה, הוא הסתכל על עצמו ופחז עליו יצרו, זה לשון הגמרא. הרגיש פתאום כאילו, וואו. אני נראה טוב. היום בדור שלנו זה לא כל כך, כי יש לך מראות כל הבית. בפרט מי שעובד בחדר כושר, איזה חמודים הם. כל תקם מסתכלים. רגע, רק שנייה, אולי גדל משהו בינתיים, כאילו. פשוט מעצמו. אבל, הוא ראה את עצמו, כאילו, ופחז עליו, ופתאום היצרה תפס אותו, כאילו. כאילו, רצה לזרוק אותו לאיזה עבירה, כאילו, אתה נראה טוב, יאללה, אין לכם בחורות, עניינים, הוא קיבל עצבים, אמר, גלך אחר השמיים. לוקח את השיער הזה, מגלח אותו. זה המקור של כל היצרה שלי, מגלח אותו, מגלח אותו. אז הוא צעק, רשע, אתה מתגאה בעולם שלא שלך, על הגחך לשמיים, כאילו אני אגלח אותך לשמיים. לכן הוא החליט לגלח את השיער שלו. לפעמים הצעקה הזאת, אפילו לצעוק על עצמי, תתעורר, תתעורר, תפסיק. אתה לא יכול להמשיך ככה, תתעורר על עצמך. תתאפס על עצמך, אתה לא שייך עם זה. אתה הולך למדרדר, מדרדר, מרחם על עצמך. די, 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 די. תן צעקה, תשתנה. להתעורר זה דבר חשוב, למרות שיש טכניקה הפוכה לגמרי. רבי נחמן ברסלב מביא טכניקה אחרת לגמרי שנקראת שינה. הוא אומר לפעמים, למה בכלל יש שינה בעולם? דיברנו על זה כמה פעמים, אבל זו נקודה אחרת שלא עליו דיברנו. יש דבר שנקרא פסולת של המחשבה. אדם כל היום חושב, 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 והראש שלו עובד מאוד חזק. אחד מהתפקידים של השינה, ובעיקר החלומות בשינה, זה לשחרר את הפסולת של המחשבה. כל החלומות, חלק מהעיקרי שאין להם מסרים נבואיים או דברים כאלה, זה פשוט פסולת של המחשבה. עכשיו המוח כאילו משחרר. כזו. וזה בריא, זה טוב. אומר רבי נחמן ברסלב, לפעמים צריך ללכת לישון.
זאת אומרת, אתה צריך קצת לישון, לישון. ושים לב טוב לעצמך, הרבה פעמים, שאתה עצבני, או לא, אתה הולך לישון, אתה קם למחרת בבוקר, אחרת. הרבה יותר רגוע, הרבה יותר שלב, הרבה יותר מיוצב בדעתך. אם אתה מרגיש שיהיה צרה תופס אותך, אתה עצבני, לא משנה מה, יש גם עבודה מעבר להילחם ולצעוק, יש עבורה עבודה ההפך, ללך לישון. וגם זה טוב. פשוט לשים את זה בצד, ללך לישון. נכון, אם אתה יכול. זה לא דווקא לברוח, זה פשוט לחכות לעת רצון יותר נכונה. כרגע, לצורך העניין, יש שם מהפכה במדינה, עכשיו אני לא יכול להילחם, עכשיו יש בלגן, יש אדרלמוסיה. תעשה עוצר, תעשה חושבים, ואז תצא עם הצהרות חדשות, תבוא עם איזשהו אג'נדה חדשה, תחשוב מה לעשות, אבל אתה לא יכול לחשוב בזמן הלחץ. זמן הלחץ, אתה פועל בצורה לא נכונה. תחשוב על זה. תן לך לישון על זה, תשען על זה. דבר ראשון. אבל נקודה מאוד חשובה, שזה צריך להדגיש. לפעמים, אמרנו שזה עולם מתגלגל. אחידה למשל, אחד מגדולי ישראל בדור קודם, זה השם, השם שלו, אחידה. הוא אומר, תראה דבר יפה. אני, האותיות אני, עין, נון ויוד. האותיות, עם עין, כן? האותיות הבאות בתור זה כסף. מה זאת אומרת? האות אחרי היוד זה כף. האות אחרי הנון, נון, זה סמך. האות אחרי העין זה פי. זאת אומרת, דווקא אדם שאני, אז עכשיו אתה אני. השלב הבא יהיה לך כסף בזאת השם. זה מהלך של מעגל. לכן יעקב אבינו, כאשר הוא ראה את סולם יעקב, הוא ראה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. אומרים חז"ל, מלאכי אלוקים, הכוונה היא ההשגות הפנימיות של האדם. יש לך עליות וירידות, עליות וירידות. חכה. ודווקא שאתה ישן, אתה באמת תקבל את התשובות אולי הנכונות שלהם כל כך נחשפת. לדעת גם לשחרר ולך לישון. אז יש פה שלושה סוגים למעשה של התמודדויות. סוג אחד זה לדעת דווקא בזמן הזה שאתה חווה את החוויות הקשות, להתעלם מהם. אפשרות שנייה, ליצוק עליהם. באמת לקום ולהילחם. להילחם ותפסיק, תפסיק. תפסיק לרחם על עצמך כי אתה נכנס לפלונטר עצמי. אני מכיר אנשים שלא יוצאים מהמיטות שבוע, שבועיים, שלושה. פשוט נכנסים לאיזושהי ביצה מסוימת והחליטו כבר שיש להם מונו ויש להם סטריאו ויש להם מערכת שלמה ואבא תעזור לי ואין לי כוח ואני לא יכול... די, די. תצעק, תן צעקה, קום תתעורר. תתעורר, חלס. אתה לא יכול לרחם על עצמך כל הזמן. תתפקח על עצמך. כי אתה מסוגל הרבה יותר. תפסיק. יש כל מיני, רוצים לראה הנחות, הנחות. אני לא אוהב לעבוד קשה, אני אומר לעצמי. היה אחד קמצן, נסע במונית. אמר לו, כמה נסע לאלנבי? אמר לו, 100 שקל. נסעו לאלנבי, משלם לו 50 שקל. אמרו לו, למה? אמרו לו, אתה לא נסעת איתי? נסעת גם. וזה חכו לי בחוץ. חכי, חכי, בואו. לעניינו, שימו לב טוב. בואו ניגע בנקודה האחרונה, ואולי החשובה מכל. מספרים סיפור שהיה אדם שהוא היה חופר. היום חפר כל מיני דברים, כמו אדם שעובד בעבודות אפר כאלה. יום אחד במהלך החפירות הוא מוצא אבן. היא נראית אבן יקרה, אבל היא קצת מלוכלכת ביתית. בוא ניקח אותה לילדים אולי. מגיע הביתה, שוטף אותה, בודק אותה, ורואה שזה יהלום מדהים. יפה יפה. הוא מגיע לצורף השכונתי, אומר לו, מה דעתך לאבן הזאת? הוא מסתכל עליה, אומר לו, תשמע, זה יהלום הגדול ביותר בעולם. זה, אין כזה דבר. תראו שלפני, ב-2007, מצאו את היהלום הכי גדול בעולם, ככה חשבו. זה היה תרמית. היהלום הכי גדול בעולם, כי מדבר, מצאו אותו 306 קראט. אחרי זה, אחרי, כמובן, אחרי זיכוך, היה 360 קראט, כמדומני. נמצא באנגליה. אבל הוא, לפני, ב-2007, מצאו את היהלום הכי גדול בעולם, ככה חשבו, מכרו מלא דברים, קיצור, זה מצאו שזה תרמית, זה היה סתם פלסטי. איזה אכזבה זאת, אה? תחשב מה זה. סתם, הרבה אומרים שזה צריך להתבונן בזה, כי יש דברים שאתה משקיע בהם בחיים. אתה תולה בהם את כל התקוות, בסוף זה סתם פלסטיק. סתם פלסטיק. השקעת כל כך הרבה. יש כאלה שהשקיעו בזוגיות. באמת, לא התחתנו, כאן לפני החתונה. השקיעו 3 שנים, 4 שנים, השקיעו את כל החיים שלהם בזוגיות הזאת. הכל, הכל, פתאום פלסטיק. הכל, עכשיו התחיל מההתחלה, איזה ייאוש זה, איזה הגשה. אין לעשות. אבל צריך לדעת עשו לי תיאש, מה זה עזרו לי תיאש? מה זה עזרו? הלאה, הלאה, חבר'ה, הלאה, הלאה. לא נכנס לנו דיכאון, אני הולך חבר'ה, צודק הרע הזה. אני רק אומר לכם מראש, עוד שנים, אנחנו מסתכל על זה בגיחוך. החפץ חיים, שפעם מתארח אצל משפחה, רואה את הילדה הקטנה, משחקת עם בובה כזאת. בובה צמרטוטים.
והיא נאבדה לה. היא כל כך בכתה, כאילו נחרב עליה עולמה. אומר, תחשבו את הילדה הזאת 15 שנה. עוד 15 שנה. היא מתחתנת, ברוך השם. ביום הכלולות שלה, הדודה אומר לה, גברת, יש לי מתנה בשבילך. את תשמחי. מה קרה? מצאתי לך את לוליטה שלך. זה היה ספרטטידה. מה, היא תגיד, יש כאלה, גם כאלה, אתה יודע, יש גם כאלה. לא, הייתי שים את זה בבית, כאילו, ינה. אבל תכלס, כאילו, זה בובת סמרטוטים. זה בובת סמרטוטים, סמרטוטים. כשהייתי ילד, חשבתי שזה כל החיים שלי. אבל אני צריך לדעת שאני צריך להתבגר. אני מתקדם בחיים, אני מסתכל אחורה. זה היה סתם בובת סמרטוטים. וככה ללמוד להסתכל אחורה על דברים. די, מה שהיה, הייתי אז ילד. הייתי ילד. זה בובת סמרטוטים, או בוב סמרטוט, כאילו. איך הוא לא איזה אשת... בוב, זהו, בוב. בוב סם, כן. ברבי ובוב, יש. אבל... יש סתם איזה... עזבי, די, זה היה. היה, תמשיך הלאה. הוא היה שיעור. הוא היה שיעור, עברנו אותו, בואו נתקדם הלאה בחיים. תקשיבו טוב עכשיו. בקיצור, מצא יהלום, אומר לו הצורף, זה יהלום מבחינתנו היקר ביותר בעולם. זה יהלום אמיתי. אבל אתה יודע לך, אף אחד לא מסוגל לקנות את היהלום הזה, אתה חייב לטוס, לנסוע, אז לא היה טיסות. אתה חייב לנסוע, לשוט, לאנגליה. שם יש את המלך אנגליה, הוא מלך הוא יכול לאפשר לקנות כזה דבר, וגם הוא יש לו אוצר של יהלומים כאלה, רק הוא יכול לקנות את זה ממך. טוב. אומר לו, אבל לצורף, אין לי כסף. אין לי גרוש על הנשמה. אומר לו, לצורף, אין בעיה, אני אלווה לך. אתה טיסה, תשוט, תחזיר לי את הכסף, ושנינו נרוויח. הבן אדם נוסע, רכבות, עד שהוא מגיע לנמל. כשהוא מגיע לנמל, הוא רואה שלא נשאר לו גרוש על הנשמה. אבל יש לו את היהלום ביד. הוא בא לרב החובל, אומר לו, תשמע, אין לי כסף. אבל בואי תלך לחדר צדדי, אומר לו, תראה את היהלום הזה. אני רוצה לשאול איתך לאנגליה, יש לך סירת ספינת כזאת של מסע. קח אותי לאנגליה, אני מוכר את זה, אני מחזיר לך כמה כסף שרק תרצה. אין לי דרך אחרת. אומר לו, רב החובל, תשמע, זה סירת מסע פה, אני סוחר חיטים. אבל אין בעיה, עשה דרך אתה, אני אדאג לך. אמר, אין בעיה. נכנס לתא, והרב חובל דאג לו, מה זה רום סרוויס, פינק אותו, מה שרק אפשר, עשה לו באמת שייט, קרוז. קרוז לקריבים. שבועיים! בתום השבוע הראשון נכנסת לתלה על האדישות כזאת, פעם היה שומר על היהלום, היה דואג לו. אחרי שבוע אתה נהגת את זה, בסדר. שם את זה בבוקר ככה לשולחן, התענג עליו, סיים את ארוחת בוקר, היה יפה לך לישון. הוא קם אחרי שעה, רואה שם מלצר, פינה לו את החדר, סידר לו יפה, הכל מאורגן. איפה היהלום? איפה היהלום? הוא קורא למלצר, תגיד, היה פה אבן כזאת, לקחת אותה? אני לא יודע, פיניתי הכל, הכל מסודר, יש לך פיקס. הוא אומר, מה, אלא לקחת את הדברים, אז זרקתי. זרקתי כל היום, אין מה לעשות, זרקתי הכל. הוא תופס את עצמו, לא! זרק לו את היהלום! תחשוב איזה קריסת מערכות. קריסת מערכות! הייתה אישה אחת שלנו, נהיה סתם במה מוסגר, סיפרה את הסיפור שלה, זזעתי. היא עובדת בחברת סלולר כזאת, אבל בחנות. היא כזו מוכרת. בחנות הכל מסודר, יפה, מאורגן. העיקר למשוך את הקונים, היא אומרת, יום אחד נכנסה לחנות, ילדה, היא אישה כאילו, אבל היא קצת עם פיגור קל. ראו שיש לה קצת פיגור קל. והיא התלהבה מהמכשירים, והיא פנתה על אחת המוכרות, נקרא לה רונית למשל. ורונית כאילו התלהבה מנה. כאילו, מה זה התלהבה? ראתה שקליינטית זה, והיא מתלהבת, אני רוצה שלושה מכשירים. אז רונית הזאת דחפה לה כל מיני דור עשירי, דור 11. עכשיו, המוכרת, זאת שמספר את הסיפור, נקרא לה דליה, בסדר? דליה הזאת אומרת לה, רונית, זה לא שאת, לא רואה שהיא קצת... היא אומנם נשואה, יש לה את הבת נשואה, אבל היא קצת לא סגורה על עצמה, מה שנקרא. את לא יכולה למכור לה. הוא אומר לה, תראי, גברת, זה לא בית כנסת פה, עם כל הכבוד, תשאיר את המוסר שלך בבית, זה ביזנס, היא רוצה למכור, מה לי, לא? תוך כדי שהן מתווכחות, נכנס המנכ״ל של החברה, כאילו הוא עושה באמת הסבב של החנויות, מגיע לשם, רואה אתם רבות, אומר לה, סליחה, מה אתם רבות? יש פה קליינטית רצינית, למה אתם מתייחסים אליה? האם אתם מתייחסים אליה שנייה רצינית? לא? היא ניגשת אליה כזה, מכרה לה שלושה מכשירים, דור עשירי, יפה מאוד. עכשיו, אותה אישה שסיפרה את זה, דליה, הרגישה, מה זה לא טוב? כאילו, זה ממש חוצפה. למחרת הגיע בעלה, והוא עוד שפוי, כאילו, בסדר כזה, כאילו, מסיבות כאלה, הולכת להתחתן איתה, לא יודע מה, בסדר, תחתן איתה. לא, לא עבדו עליו, כאילו, לא, בחורה חבל, אז מה, איך אתה יודע מה אני... לא יודע, מסיבות כאלה, הולכת להתחתן איתה, בסדר? הוא בא, התחיל לפתוח את הפה, אתם לא מתביישים, אז הדברים האלה. ורונית, זאת שמחרה, אמרה לו, תראה, אין מה לעשות, היא חתמה, חתמה של הקבילה, כל טוב להתראות, אין החזרות, לך הביתה. והוא יצא עם
אם ואמר גנבים, גנבים. ואותה דליה, אותה מוכרת, מה זה לקחה את זה קשה? ואמרה, תשמע, זה לא שייך ככה, זה לא שייך. זה ממש חוצפה. היא החליטה לדבר עם המנכ״ל, ואמרה, תשמע, דברים כאלה, אני קשה לי זה, זה לא שייך. המנכ״ל שמע את זה, כבר הבין, יש לי פה מוכרת בעייתית. החליט לבדוק אותה. עשה לה ככה המלכודת, שלח מישהי שתתקשר, שלום, אני רוצה לקנות לבן שלי, הוא בן דתי, הוא לומד בישיבה, והבחורה הזאת דתייה. הוא לומד בישיבה, נוצא איזה פלאפון ככה, תשאל לו את כל השכלולים, את האינטרנט, הכל, כדאי או לא? עכשיו זה בכוונה היה, והוא שומע הכל. ועוד אז המוכרת אמרה, לא, תשמעי, הוא בחור ישיבה, למה אינטרנט? למה, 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 למה? לא כדאי, לא, לא, אל תקני פה, יש כל מיני סולה קשרים, תלך לשם, לשם. המנכ״ל שומע את זה, זימן אותה, אמר לה, גברת, תארזי את החפצים שלך, אופי מפה, אופי. היא התחננה, היא אמרה, תשמע, זה הפרנסה של הבית שלי, הילדים שלי, זה לא משחק, אני לא יכולה לעזוב. אני עובד פה כך 5 שנים, תעשה לי טובה. בסדר, אני אומר לה, גברת, החוצה, החוצה. איך שהיא ככה אוספת את הדברים שלה עם דומת, רונית, דווקא מוכרת את ה... אמרה, מה קרה, למה את בוכה? היא אומרת, עמוס, המנכ״ל, פיטר אותי. אומר, פיטר אותך? אין כזה דבר. היא אמרה, אני לא יודעת החנות, אני מוצא את כל הקונים, אם את לא עובדת פה, אין אף אחד שיקנה פה. היא נועלת את החנות, פתאום שונת תפיקה בדלת, מי זה? עמוס, המנכ״ל. היא פותחת, אומר לה, מה אתם רוצים לצחוק? שקניתי בחוץ? מה זה הדבר הזה? אומרת לו, רוני, תקשיב לי טוב. אם היא הולכת, אף אחד לא יקנה פה. אומר לה, מי את בכלל? גם את הולכת? כולכם תלכו פה! והיה פרט אחד, שאומרת, אני לא ידעתי, והוא לא ידע, שהוא אמנם המנכ״ל, אבל היא גיסתו של הנשיא, של החברה. היא שמרה את זה בסוד, היא לא אומרת זה לאף אחד. אמרה לו, תשמע, אין לי בעיה, אני מפותרת, אין לי שום בעיה. גם היא, אנחנו שתינו נלך. רק תדע מי זה גיסי. לא, סתם, אתה יודע, תחשוב על זה עוד פעם, אם אתה רוצה, לא. וואו, היא אמרה לו דבר אחד שהיא לא תשכח. דליה היא לא תרנגולת שעורפים את הראש. לא מפתחים ככה סתם בן אדם. אתה רוצה להעיר, תעיר. אתה רוצה לבקר, תבקר. אבל לפטר בן אדם, והיא רק סיימה דליה ואמרה, רק שנתחזק בזה, אמרה, אותי פיתרו לרבע שעה, לא יודע, חצי שעה, ואני הרגשתי שכל העולם חרב עליי. אז לכל המנהלים בעולם, היא אמרה, תחשבו פעמיים לפני שאתה מפטר בן אדם. אתה יכול לגמור אותו. תחשוב, כל מילה שלך, כל התנהגות שלך משפיעה. זה יכול להחריב לאדם את העולם. לפחות העולם שהוא שמח עליו. בקיצור, זרח לו את היעלום. עזב אתכם לסרט. הוא אומר לו, עכשיו הוא אומר, מה הוא יעשה? מה הוא יעשה? מה הוא יעשה? נשאר עוד שבוע הפלגה. יגיד לרב חובר, יקרא אותו. יתחיל להעביד אותו עכשיו כמו איזה סבל. מה יגיד? מה יגיד לו? אז מה, לא יגיד לו? המלצר מגיע, אוכל, אומר, איך אני מסוגל לאכול, לא מסוגל לאכול. ואז הוא התלבט, שימו לב להתלבטות. להגיד או לא להגיד? להמשיך הלאה כאילו כלום לא קרה? או לפתוח לקלפים ומה שיהיה יהיה? מה לעשות? מה לעשות? והוא החליט להמשיך כאילו כלום לא קרה. תמשיך, כלום לא קרה. יום האחרון להפלגה ניגש אליו רב החובל, אומר לו, תשמע, זהו. אנחנו מחר מגיעים. רק יש לי בקשה אחת אליך. אתה לא חייב לעשות לי טובה, אתה עכשיו תהיה מולטי מיליונר, אתה לא חייב לי שום דבר, אבל תראה, אני שוחח חיטים. בדרך כלל אני שוחח חיטים, קונה הריגים וחוזר חזרה לאוקראינה. הבעיה היא שאני, אין לי הרבה זמן. אז הסוחרים יודעים שאין לי זמן, אז הם קונים לי בזול תחית, מוכרים לי ביוקר את הריגים. אתה עכשיו תהיה באנגליה, אולי אתה חוסר לי טובה. קח את החיטים שיש לי פה, תמכור לי אותם, יש לך זמן. תקנה לי הריגים, נתחלק ברווחים, אתה יודע, אתה ממש תעזור לי, אין לך מושג כמה. וזה על חשבון, כאילו, המחיר של ה... אמר לו, אין שום בעיה, בשמחה, שמחה. תביא, תביא. הוא לקח את החיטים, מחר, קנה הריגים, הוא אמר, תראו מה זה. אם הייתי מפוצץ הכל, היה הולך לי הכל. לפעמים אתה מרגיש שהכל קורס, צחוב עוד טיפה, עוד טיפה, אולי פתח משהו. אל תשבור את הכלים ולא משחקים. לא מתגרשים, לא שורפים את המועדון, לא מתפטרים. תחזיק חזק. אולי מחר ייפתח משהו חדש. משהו יותר טוב.
משתדל שלא יערסו לך את זה. היה איזה אישה אחת שהגיעה למנהל בית הסוהר. אומר לו, בעלי פה אסיר, אני אפשר לתן לו עבודה יותר קלה. אמר לו, שני המשם שבעלך בודק במחשב, גברת, הוא מדביק מדבקות של בקבוקים. אמרת לו, שקרן, אמר לי שהוא חופר מנהרה. יופי, יופי, ממי. תקווה שלא יערסו לך. אבל אל תאבד עשתונות. עם זה אני אסיים לכם מה זה נקרא לא לאבד עשתונות. זה לפעמים כמו בקפיצות, משתגל. היה פסיכיאטר, נכנס לבית משוגעים. ועד כולם קופצים על המיטות. אומר להם, חבר'ה, מה אתם קופצים? אומר, אנחנו יתריות בסיר, קופצים. אומר, מה זה שניים פה על הנברשת? מה זה השניים האלה? הם נדבקו לסיר למעלה. מרוב הקפיצות, לפעמים אתה נדבק. רבי אליעזר מקוזניץ, זכר צדיק קדוש לברכה, עם זה אני אסיים לכם, ביקש פעם מדודו, תברך אותי. תברך אותי! אמר לו, במה אני אברך אותך? אמר לו, תברך אותי שאני לא אצטרך לעמוד בפני ניסיונות. תוריד מעלה את התיק הזה, שאני לא אצטרך ניסיונות. ענה לו הרב, זו אינה ברכה. כי אי אפשר להתעלות בלי מלחמה מתמדת והתגברות. אין מה לעשות. אבל אני אברך אותך שבעת הניסיון תדע שזה ניסיון. וכך זה יקל עליך להתמודד בו. ממילא שאנחנו נזכור, ניסיונות, איסורים, אין מה לעשות, ימי אהבה, ימי שנאה יש לכולם. לפחות שנדע שזה חלק מהמהלך. לפחות נדע שזה ניסיון, זה מבחן, והוא יעבור, הוא יעבור. רק נחזיק חזק עד שהוא עובר. לדעת שיש קץ לכל דבר, הדברים הטובים יותר, דברים טובים פחות. לפעמים עדיף טיפה לחכות. מחר, מחרתיים, זה יום חדש. כשיש מהפכות, עדיף שתחזיק חזק. תן הדברים לעבור, ואחרי זה השמה מתבהרו. אבל לדעת, בלי ניסיונות אי אפשר. לפחות שנדע שניסיונות יהיה לנו יותר קל. שנזכה ככה, אמן כנראה צונן.